בעיירה קטנה, בין שוק ישן לבין באר אבן, חי נפח בשם ברוך. אם היו שואלים את אנשי העיירה, מי האדם האחרון שהם היו רוצים לפגוש ביום רע, כולם היו עונים את אותו השם, ברוך. הוא היה איש גדול, רחב כתפיים, עם פנים סגורות וקול קשה, קול של דלת ברזל שנטרקת. בבית המלאכה שלו לא נשמעו ברכות, לא שלום, לא שב רגע, רק פטיש, אש וברוך. כשאדם היה נכנס אליו, ברוך אפילו לא היה מרים את הראש. מה נשבר? הוא היה שואל. ואם הלקוח היה מתחיל להסביר יותר מדי, ברוך היה קוטע אותו מיד. שאלתי מה נשבר, לא ביקשתי סיפור חיים. הילדים פחדו ממנו פחד אמיתי. פעם ילד עצר ליד הדלת כדי להביט בניצוצות שעפו מן הברזל. ברוך הסתובב אליו בבת אחת, הרים את הפטיש וצעק, עוד צעד אחד ואני קורא לאבא שלך שיקח אותך מפה באוזניים. הילד ברח בבכי. ברוך לא התנצל. פעם אחת באה אליו אלמנה זקנה עם סיר שבור. היא ביקשה שיתקן אותו ויאפשר לה לשלם בשבוע הבא. ברוך בדק את הסיר, הניח אותו חזרה על השולחן ודחף אותו אליה. אז תחזרי בשבוע הבא. אבל אין לי במה לבשל לילדים בסוף שבוע, היא לחשה. ברוך הביט בבלי למצמץ. זאת לא הבעיה שלי. מאותו יום, אנשים הפסיקו לומר עליו שהוא רק קשוח. הם התחילו לומר שהוא חסר לב. והאמת, הוא התנהג כאילו זה נכון. אם מישהו נפל ברחוב, ברוך היה עובר לידו וממשיך ללכת. אם מישהו בירך אותו בחיוך, הוא היה רק מחזיר מבט קר. אם מישהו ניסה לדבר איתו על כאב, געגוע או בדידות, ברוך היה מסתובב אל האש ואומר, לא באים לנפחייה כדי לבכות. העיירה למדה להיזהר ממנו, לא לבקש ממנו טובה, לא לצפות למילה רכה, ולא לחפש אצלו נחמה. אבל בכל ערב, כשהשמש ירדה והחנויות נסגרו, ברוך היה מכבה את האש בבית המלאכה, נועל את הדלת וחוזר לביתו בצעדים כבדים. האנשים שראו אותו היו מפנים לו את הדרך, כאילו גם הרחוב עצמו מעדיף לא להפריע לו. איש לא ידע שמדי לילה, אחרי שכל העיירה נרדמת, ברוך היה פותח את החלון, ומול החלון שלו, בבית הקטן ממש ממול, שכבה ילדה בשם תמר. תמר איבדה את אביה השנה קודם, ומאז הלילות שלה הפכו קשים. בכל פעם שהיא הייתה עוצמת את העיניים, היא הייתה נזכרת בקול של אבא שלה, בצעדיו, ביד שלו על מצחה לפני שהיא הולכת לישון. אמא שלה ניסתה לשיר לה, ניסתה לספר לה סיפורים, ניסתה לשבת לידה עד הבוקר, אבל תמר לא הצליחה להירדם אף פעם. עד שלילה אחד נשמעה מנגינת כינור שקטה מהחלון שממול. היא לא ידעה מי מנגן, אבל המנגינה הייתה עדינה כל כך, כאילו מישהו ידע בדיוק איפה כואב לה. ובכל לילה מאז, תמר חיכתה למנגינה, וברוך ידע את זה. הוא ראה אותה פעם אחת מבעד לחלון, ילדה קטנה עם עיניים היפות, מחזיקה שמיכה עד הסנטר ומקשיבה, כאילו הכינור מחזיק לה את היד. ומאז הוא לא החמיץ אף ערב, גם כשהיה חולה, גם כשהידיים שלו כאבו, גם כשהגשם הכה על הגגות והרוח קיבתה את הנר. בכל לילה, ברוך חזר לביתו, הוריד את הסינר השחור, שטף מעליו את הפיח ופתח את התיבה. ואז האיש שכל העיירה הייתה בטוחה שאין בו טיפת חמלה, הרים את הכינור אל כתפו. החלון היה פתוח. מולו בחלון השני, תמר שכבה במיטתה והביטה בו. ברוך התחיל לנגן. מנגינה קטנה, שבורה ועדינה, כמו אבא שחוזר בחלום, כדי לומר לילדה שלו, את לא לבד. ולאט לאט העיניים של תמר נעצמו. ברוך המשיך לנגן עוד קצת, גם אחרי שנרדמה. ורק אז הוריד את הכינור, סגר את החלון, וישב בחושך. לפעמים, האנשים הקשים ביותר, הם אלה שהרגש שלהם מתחבא כל כך עמוק, שהם כבר לא יודעים איך לדבר. אז הם מנגנים.